또 말하는 이유. 서울대 부탁하셔. 요새는 못 되는데. 이래야 또. ברוכים הבאים לישראל, נחתנו בנמל התעופה בן גוריון. הטמפרטורה כאן כעת 32 מעלות צלזיוס. אנא יישארו לשבת במקומותיכם עד לעצירתו הסופית של המטוס וכיבוי השלט הדק חגורות. לפני ירידתכם פתחו בזהירות את המטען מעל ראשכם וודאו שכל מטענכם האישי נמצא עמכם. הנזיחות והאישון עד עזיבתכם תתי המנהר אסור בהחלט. ושמרגיע קווי תעופה ישראלים, הקברנית וכל הצוות, אנו מודים לכם שתסתם מרגיע. נשמח לראותכם שנית באחת מטיסותינו הבאות. תודה לכולכם, המשך קיץ נעים ולהתראות. Ladies and gentlemen, welcome to Israel. We have landed at Ben Gurion Airport. The temperature here now is 32 centigrade. Please remain seated until the aircraft comes to its final position and the seatbelt sign.